אני שומע מהרבה נשים שאומרות, אוי, הוא כל כך עסוק לאחרונה, ומספרות לעצמם סיפור שבגלל שהוא עסוק לאחרונה, אז אין לו זמן אליהם, והאחרונה הזאת יכול להיות גם חודשים. וזה יכול להיות מדובר בנישואין, זה יכול להיות במערכת יחסים של פרק ב', וזה יכול להיות בהתחלת היחסים, זה יכול להיות בכל מצב, לכן זה מתאים לכולם. אז היום אנחנו נסביר מה לעשות כשהוא באמת אומר לך, אני עסוק, ועל מה הוא חושב, ומה באמת קורה אצלו, כשהוא אומר לך, בייבי, אני עסוק. אני שרנו, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, ואני עוזר לנשים לחזור לציר הכוח, ומשם נהל את המערכות יחסים שהן רוצות. אם אתם אוהבות את הסרטונים שלי, תעשו לייק, תשתפו, זה מאוד יעזור לי. תעשו מנוי ביוטיוב לקבל סרטון כל יום. אז כשהוא אומר לך, אני עסוק, אז יש בדרך כלל שלוש אפשרויות. אפשרות ראשונה, פשוט ירד לו ממך. הוא עדיין לא יודע איך להגיד לך את זה, הוא אולי לא רוצה לגמור איתך, אולי הוא מפחד להתאמת איתך, אולי הוא עוד רוצה להחזיק אותך על אש קטנה, אבל בכל מקרה, ירד לו. כי מי שרוצה, הוא לא עסוק. הוא מפנה זמן, הוא לא כל כך בא לו, ירד לו. זה אפשרות ראשונה. אפשרות שנייה, זה שיש לו מישהי אחרת. הוא עדיין רוצה לשמור אותך, אבל אין לו זמן, באמת אין לו זמן בשבילך, כי את הזמן האיכותי שלו הוא מבלה עם מישהי אחרת, או שהיא נמצאת לידו, הוא לא יכול לדבר איתך. אז כל הזמן הוא עסוק, כי היא נמצאת לידו. הוא איתה הוא נמצא, איתה הוא שוכב, והוא לא יכול להרשות לעצמו להיות בקשר איתך, למרות שבא לו גם קצת להיות איתך. אבל זה האפשרות השנייה. והאפשרות השלישית, שהיא בעיניי המעניינת, היא שהוא באמת עסוק. כן, וואלה, יש לו עסק חדש, או בפרק ב' יש לו ילדים, או שיש לו עניינים אחרים, או שהוא סטודנט. הוא באמת, באמת, באמת בחור, גבר, עסוק. ואז את אומרת לעצמך, וואלה, הוא באמת עסוק, יש הוכחות. הוא כל היום יושב ולומד למבחנים, לוקח ריטלין, בולע ריטלין ולומד למבחנים. או, הוא עסוק עם הילדים שלו של פרק ב' או בעלי שבונה את העסק, חוזר מאוחר, הוא באמת עובד קשה. אז אני אומר לכם, בולשיט. מי שבאמת רוצה, מי שבאמת רוצה את הזמן שלך, מי שאכפת לו ממך, הוא מוצא את הזמן. הוא לא אומר לך, תשמעי, בוא נדבר אחר כך מאמי, ואחר כך הוא לא מתקשר. נעלם ליומיים, נעלם ליותר זמן. לא. מי שרוצה, מוצא את הזמן. יכול להיות שהוא ישנה סדרי עדיפויות, יגיד לך לו עכשיו, בוא נדבר בלילה, תראי, אני לא יכול כרגע, אני אתקשר לך יותר מחר, זה טוב לך בשעה 9, נדבר איזה שעה. הוא ימצא את הזמן. אני זוכר, הייתי דלוק אחרי מישהי ולא היה לנו זמן. הייתי פוגש אותה בתחנת דלק, בדרך לעבודה, רק להגניב נשיקה קטנה שתיסע לעבודה, הייתי נוסע חצי שעה בשביל לפגוש אותה בתחנת דלק הזאת. מה לעשות? אז אין זמן, אז מוצאים, כי כשאתה נורא רוצה, אתה רוצה. אתה מוצא את הזמן. אז אל תוכלי את התירוץ הזה של אני עסוק. כשאת מוצאת את הזמן, כשאת מתחזקת את הכל, את כל הזמן בונת הפגישות, את כל הזמן יוצרת קשר, את כל הזמן כותבת, זה הוא עונה לך קצר, לקוני, דבר אחר כך, אין לו זמן, פה הוא עסוק, פה הוא שם. אז תביני שהוא לא מספיק רוצה. והתשובה היא תמיד ללכת אחורה, לשחרר לכת אחורה, שירגיש שהוא מאבד אותך, ושאת, get a life, תחזרי לחיים שלך, לא לרדוף אחרי מישהו ולא לתחזק. ואז מה הן אומרות לי? מה תגידי לי? ואם אני אלך אחורה, אולי הוא גם הוא ילך עוד יותר אחורה ונאבד אותו. ואני לא רוצה. לא רוצה מה? ברור שאת רוצה. אם זאת התשובה, כשאת הלכי אחורה, גם הוא ילך אחורה, אז הוא לא בשבילך מאמין. אוקיי, אם את רוצה לעשות את העבודה הזאת איתי, איך לחזור לציר הכוח, כביתי, נעשה 5 פגישות מסודרות, שבהם לאט לאט נעשה את התהליך של לחזור את הציר הכוח, ואני מבטיח לך שיש שינוי גדול. או מוזמנת לקרוא את הקורס שלי, אחלה קורס, 40 סרטונים שאין בשום מקום אחר, רק 285 שקלים, או לצטרף לקבוצה שלי, 179 ש"ח לחודש, מנוי, מה לענות לו 24/7, אני שם, עונה לכל השאלות, וגם מקבלי תמיכה מהאנשים המקסימות שבקבוצה. אז תמיד לזכור, זה תלוי רק בנו, שיהיה לך יום מקסים.